שלום וברוכים השבים לכל היהודים היקרים שהחליטו לשוב ולהצטרף אליי לעוד דיון בפרשת השבוע. השבוע אנו מדברים על פרשת נוח שמספרת את סיפור המבול. אז כידוע אלוהים נעצב על ליבו בגלל חטאי האנושות ולכן מחליט לחסל את כל החיים על פני כדור הארץ. ובכן, בהקשר של סיפור המבול פחות מעניין אותי הצד הלוגיסטי של איך בדיוק בונים ספינה שתהיה גדולה מספיק בשביל 5,000 מינים של יונקים, 8,000 מיני זוחלים, 950,000 מיני חרקים, איך אוספים נציגים מכל המינים האלה, מי נוסע לאוסטרליה להביא 2 וומבט, מי נוסע לדרום אמריקה להביא זוג איגואנות. זה פחות מעניין אותי. יותר עולה כאן השאלה המוסרית. כי כמובן שיפי נפש למיניהם יכולים לבוא ולשאול איזה מין אל זה שבורא עולם ומלואו רק כדי לחסל את כל החיים בעולם הזה כמה שנים מאוחר יותר. אז כאן חשוב לי לציין 2 נקודות עיקריות. הראשונה היא שלא באמת מדובר בכל החיים על פני כדור הארץ. הרי יש לנו אין ספור מדוזות, קרישים, טונות, אבו נפחה, ששרדו את המבול הזה בלי כל פגע. אז להגיד כל החיים על פני כדור הארץ זה קצת הגזמה, לא צריך לעשות דרמה מכל דבר. תוכלו לשאול כמובן למה משמידים את כל החרגולים ואת מלפפוני הים לא, כנראה שהגיע להם. הנקודה השנייה היא ההאשמה האנטישמית בעיניי, כאילו האל של היהודים הוא הראשון או היחיד שאי פעם השמיד את כל החיים על פני הכדור. אז זה פשוט לא נכון, מספיק להסתכל כמה מאות שנים אחורה ויש לנו את האל השומרי, הנליל, שגם הוא שלח מבול כדי לחסל את כל החיים על הפלנטה. ובדיוק כמו עם נוח אצלם היה אוטנפישטים שבנה ספינה ואסף נציגים מכל כמעט 1,000,000 המינים החיים על פני הכדור והציל אותם. אז כמו שאמרתי, לא רק האל שלנו. עכשיו הייתי רוצה לדבר על מה שקורה אחרי המבול. אחרי שאלוהים מתרצה, סולח וקוראת ברית מחודשת עם בני האדם, משפחתו של נוח במקרה הזה. אז נוח כידוע שהיה לא רק צדיק גדול אלא גם איש משפחה למופת, הוא מתגולל שיכור באוהלו ורצה מקרה והבן שלו חם נכנס לאוהל בזמן שנוח שיכור ורואה לאבא שלו את הפרו ורבו. אז זה כמובן חטא איום ונורא, ושלא במפתיע נוח כשהוא מתעורר משכרונו מטיל כללה לא על הבן שלו חם אלא דווקא על הבן של חם כנען. ושוב כאן יקפצו יפי הנפש וישאלו איזה מין סבא זה שמקלל את הנכד שלו. וחוץ מזה, מה זה בכלל אשמתו של כנען שאבא שלו ראה לסבא שלו את הסיסו ושמחו? אז אני מזמינה אתכם להסתכל על חצי הכוס המלאה כאן, שהרי האל שלנו פוקד עוון אבות על בנים. וכמה מאות שנים מאוחר יותר יגיעו בני ישראל ממצרים כדי לכבוש את ארץ הקודש מידי 7 עממי כנען שיושבים שם, שהם בדיוק צאצאיו של אותו כנען מקולל. והנה יש לנו את כל הצידוק המוסרי לטבוח בכל 7 העממים, לבצע גנוסייד מקיף, נשים, זקנים וטף, וכמובן לקחת בשבי את הבתולות מבין הטף, למטרה שלא מצוינת מפורשות בטקסט, אבל אפשר להניח שמדובר במשהו שקשור למקרמה. אז כמו שאתם רואים, גם כשיש בטקסט התורני משהו שיכול להתפרש כמרושע, לא הוגן, בסופו של דבר הכל יוצא לטובה, או לכל הפחות לטובתנו. וכן, מי שהיה רוצה להרחיב את ידיעותיו בנושא הלכות הריגת גוי, דרך אגב, מוזמן לעיין בספרו של הרב יצחק שפירא, תורת המלך, שעוסק בדיוק בנושא הזה. אז זהו. כאן הגענו לסיומה של פרשת השבוע, ואנא הצטרפו אליי שוב בשבוע הבא לדון בפרשת לך לך, ששם נדבר על אברהם אבינו שמסרסר באשתו שרה, כמעט רוצח את בנו יצחק, וכמובן על לוט שמציע את 2 בנותיו לאנסים
כדי להציל גברים מאונס, לא עלינו, ובסופו של דבר שוכב איתן בעצמו.